שלום חברים, פריק טיווי, ובסרט הזה אני רוצה לדבר איתכם על מחטופים. מאז נכנס צילום הווידאו ב-DSLR לתודעה שלנו. הרבה מאוד צלמים עוברים לצלם עם מצלמות הסטילס שלהם, גם וידאו באיכות מעולה, וצריך להוסיף כל מיני כלי עבודה ואביזרים בכדי שהווידאו שלנו יצא כמו שצריך. המחטוף, בדיוק כמו שנשמע, יושב על הכתף ואמור לעזור לנו לסחוב את המצלמה יותר בנוחות, ובעזרתו אפשר לצלם שוטים שהם יותר חלקים, עם מעברים יותר נעימים, וגם להחזיק את המצלמה במשך יותר זמן בפחות מאמץ. אז איך בעצם עובדים עם המחטוף ואיך כל הדבר הזה עובד? אז כמו שאתם יכולים לראות, למחטוף יש חלק אחד שמתלבש לנו על הכתף, החלק הזה שזה בעצם בסיס הנסיעה למצלמה, ובמחטופים האלה של 7-Hawk יש גם אפשרות לשים סט משקולות מאחורה בקצה האחורי של המחטוף, בכדי שכשאנחנו שמים את זה על הכתף אז ייווצר איזשהו איזון והמחטוף לא ייפול וידרדר קדימה, וככה כשנשים עוד מעט את המצלמה על המחטוף אז יהיה לנו שיווי משקל ולא נצטרך לעבוד קשה מדי בכדי להחזיק את המצלמה בגובה הנכון. אז בואו נתחיל בלראות איך בעצם מרכיבים את המצלמה על המחטוף. אז דבר ראשון, אנחנו נראה איך אנחנו מחברים את המצלמה אל המחטוף. יש לו למחטוף מעין בורג כזה שמסתובב כאן, בחלק הזה, ממש כמו החלק שמחבר את המצלמה שלנו לחצובה, בדיוק באותה צורה המצלמה תישב על המחטוף. כל מה שאנחנו עושים זה מחברים אל שקע החצובה את הבורג של המחטוף. וזה אחרי שנקבע, לפני שנחזק אותו עד הסוף, אנחנו גם יכולים להחליט אם הוא יישב קצת יותר קדימה או קצת יותר אחורה, בהתאם למה שנוח לנו. זה זז לכאן ולכאן. אז אני אקבע את המצלמה שלי כאן ואסגור את הבורג. אוקיי, אז המצלמה יושבת עכשיו על המחטוף. כמו שאמרנו, חיזקנו את הבורג של החצובה אל המצלמה, והמצלמה יושבת בטוחה ומחכה שנתחיל לעבוד איתה. את המחטוף אני שם על הכתף, כל אחד ביד החזקה שלו, אני ימני אז אני אעבוד עם יד ימין, ומה שיש לי עכשיו בעצם זה איזשהו אביזר שיושב על הכתף מאוד מאוד ביציבות, ואיתו אני יכול להתחיל לצלם לכל הכיוונים, למעלה, למטה, סיבובים של 360 מעלות. בעצם יש לנו כאן תנועה חופשית לכל הצדדים, וזה בדיוק מה שעושה המחטוף. הוא בעצם מדמה, מעביר את מצלמת הסטיל שלנו. עכשיו הוא, גם באחיזה וגם בעבודה, הוא מדמה מצלמת וידאו, מצלמת כתף, כשאני יכול דרך העינית שלי לראות את כל החומרים שאני מצלם, ולשחק דרך כאן בצורה רגילה עם הפוקוס. מאוד מאוד נוח, הרבה יותר נוח מאשר להחזיק את המצלמה ביד ולנסות לא לראות. המחטוף הזה, ויחד עם המשקולות, יושב מאוד מאוד יציב, נותן איזושהי יציבות לצילום. כל שוט שאני עכשיו אעשה, יצא הרבה הרבה יותר חלק, והרבה הרבה יותר נעים ונכון, מאשר בלי, מכיוון שגם הרעידות של הידיים שלי מתבטלות בצורה הזו. אוקיי, אז כמו שאתם רואים, אני יצאתי החוצה, וכרגע מה שאני אעשה זה פשוט אתחיל לצלם, ואתם תוכלו לראות את החומרים שאני מצלם בעזרת המחטוף. אז המחטוף מונח עליי, ובואו נלך ונצלם קצת. כמו שאתם רואים, סיבוב גם של 360 מעלות בתנועה חלקה, והוא נתקרב קצת תוך כדי הליכה והליכה אחורה. נצלם פה קצת את הרכב הזה, לא שהוא כזה יפה, אבל ואפשר להרים ולהוריד, והתנועות נראות חלקות ומצוינות, ואפשר לצלם תוך כדי הליכה קדימה, אחורה. זה הרעיון של מחטוף. פשוט מייצר לנו איזשהו אביזר
שהופך לנו את הצילום ליותר קל, ליותר נעים, ובוודאי יותר מקצועי. בכל צורה אחרת שהייתי מחזיק את המצלמה רק ביד, בשלב הזה כבר היו מתחילות הרעידות והחומרים לא היו נראים טוב, ובעזרת המחטוף הכל הופך להרבה יותר פשוט, הצילום נראה יותר טוב, יותר חלק והרבה יותר מקצועי. מחטוף זה הדבר שאתם צריכים אם אתם רוצים לעבוד בצילום וידאו ב-DSLR בתנועה ולייצר חומרים חלקים, טובים ומקצועיים.